עומדים בעמדה שבה יש שריפה בצמוד ליישוב של קיבוץ נירם. לציין שזה המוקד השני שלנו החל מהבוקר. היום בבוקר היה שריפה בתוך היישוב בקיבוץ ארז, שראינו מיד שהרבש"ץ הגיע עם צוות הכוננות שלו ועד מיד לכבוד את השריפה, ולאחר כמה דקות הגיע קאבה גם בצוות הכוננות שצריך. כאן אנחנו ממש עדים לעוד מוקד, כמו שאמרתי. שימו לב, כמו שרבש"ץ היישוב עשה פה חפירה לפני, חיסף לפני, על מנת שהשריפה לא תתפשט, ובדיוק זה המצב שכך צריך להיות בתוך כל היישובים. אז אם נהיה ערים לכך, אנחנו נצליח לעצור את השריפה כבר שהיא תתחיל, ולא תגלוש הלאה ולא ליישובים ולא לשום מקום אחר. עד כאן.